אנחנו התאספנו כאן ברשות רבנו שליט"א על מקרים קשים מאוד של חתונות שנישאים באלמונס, וכידוע אז אין לך מצווה גדולה יותר מזה לחזק ולתמוך בנישאים באלמונס, שהם אלו שבונו וחביבים של הקדוש ברוך הוא, והזכויות הן זכויות עצומות. כששומעים כדבר 72 חתונות בסיוון ותמוז, אז בוודאי שזה חיוב גודל לבוא ולעזור ככל האפשר, ומי שיסייע ביוסף מכפי יכולתו, אז ודאי וודאי יזכה שהקדוש ברוך הוא ישלח לו שפע של ברוכה והצלוחה וסייעתא דשמיא, ויזכה בזכות אבי יסועים לסבורך ממקור הברוכה בשפע כפליים, ויצליח בעזר השם בכל עניינו. מצטרף לדבריו של ראש הישיבה של תרב דוביק הגרב הגאון הגדול שליט"א על הבקשה אל הציבור להיות, ומדברים פה במקרים מאוד קשים, נישואים באלמונס, וכמו שכתוב בתהילים, אבי נישואים ודיין אלמונס, ושברוך הוא בעצמו עומד לסייע להם. מסופר על אחתם ספר שפעם בערב עם קיפר הוא התאחר קצת, הוא אמר שהוא היה צריך לסיים איזה שידוך בין יוסוים ונישואים, ובזה יש לו זכות אימא לרגשת להם כיפה. כלבחורים בין בני של כלבחורים שמסיים באופן מעשי, תומכים בכסף, מסיים שבאמת יוכלו להינשא ולמנות בייס נמון, אתה עסקו יש בזכת השם. ודאי שאין לך מצווה גדולה מזו, יסבורכו כל המסיים, בכל הברוכו יסמור וסבטוירו, ואין ישראל לגאול עם אלא בצדוקה. הצדוקה הזו היא צדוקה הכי מעולה, לעזור לבנות בית נמון בישראל, למלא השם כל מי שלא יצליבו מבטויבו, ברוך ניס ובגש מייס, וכל טוב סלו. אמן. אני רוצה להצטרף לדברי ראש הישיבת שליט"א, היושבים כאן, ידוע שכל הכנסת זכאל זה חשוב מאוד, כל עזר לבנות בית, זה בית או בית שנייה בישראל, זה זכות דולד מאוד. כשמדובר על ישמי ואלמונס, זאת חוץ מהחלק של בינן הבית, הרי יש פה לב אלמונו ארנין. כשאלמונה בצערתה או באגמת נפש, אי אפשר לתאר את הצער שלה. ושבא בעת שמחה, אז בשמחה מהול בתוגה, כי נזכרים הרבה יותר בצער שהיה להם ומה חסר להם. ואם קצת אפשר להרנין את ליבם, ולתת להם איזו תמיכה, אז בתוך הצער מרגישים קצת תמיכה, קצת חיזוק, ומרגישים את הנויסה באויל, שאנשים אכפת להם. אז אי אפשר לתאר את הזכות הגדולה הזאת של לרחם על אומלולים, על מסכנים, וגם יש אלמונים שנשותיהם הלכו לעולמם, וגם אותו צער ואותו אגמת נפש, אותה דמעות ואותה בחיות, בעצם הדבר שמראים שעוזרים להם וחושבים עליהם, הזכות גדולה עד מאוד, וזה קרן שיש לו פרס, אחר כך ניגשים לחופה, קצת ביותר, ביותר, אי אפשר לרפא את השבר הגדול, אבל קצת להרנין, קצת להקל על הכאב ולהוסיף שמחה, מי שמשתתף, אי אפשר לתאר. ודאי שכל אחד כפי יכולתו, ושמעתי פה הראשי ושליט"א, אמר קודם, מי שיכול יותר מיכולתו, קשה להגיד סכומים, אבל אדם שקצת מתאמץ יותר, אז תנו לו גם יותר ממה שמגיע לו, אז רק ירוויח מזה. הקדוש ברוך הוא יעזור לכל האויזרים והמסיים, שהם לא יזדקקו לתמיכות כאלו, והם יזכו לשפע רוח, לשפע גשמי, ובזכות הצדוקה, נזכה לקרב את הגאולה, לזכות לגאולה, ולעשות לקדוש ברוך הוא נחס רוח.